תחנות רדיו אזוריות שאותם החיילים שומעים, זה התקשורת שלנו לעולם החיצון, לישראל. מפלצצות אותנו בדיכאון. בדיכאון ולהנמיך את הראש. עכשיו, כואב שיש הרוגים, וכואב שיש חטופים, אבל צריך להבין שאנחנו מנצחים, וואו, וצריך להגיד את זה בצורה ברורה. אתם חייבים להעביר את המסר הזה לכל השדרים. הנה, הנה, הנה. מדהים. הנה, הנה. אני ביקשתי במיוחד, במיוחד מאבא שלי היום, אני יודע שהוא פאנליסט אצלכם, בוודאי. אני ביקשתי ממנו במיוחד, אני ביקשתי גם ברם בגלץ. הרי בסוף אני מדבר על התחנות האזוריות, זה רשת ב' וגלי צה"ל. אלה מה שאנחנו קולטים. וזה מפוצץ, וזה מוריד את המורל, ובגלל זה חשוב להתראיין פה, להגיד כמה חשוב להגיד שאנחנו מנצחים בו. עם כל ההקרבה של חיילי המילואים והסדיר, אבל בעיקר המילואים, ויש הקרבה של העורף, יש הקרבה של האנשים שלנו ושל הילדים שלנו שסובלים מהקושי הזה ומחוסר הוודאות הזה, וזה אתם תטפלו אחרי זה, אני מאמין. אבל חשוב לחזק אותנו, את הלוחמים שבשטח. חשוב להגיד את זה. וזה הסיבה שאני גם להגיד. תראה, על גלץ אין לי שום יכולת לומר שום דבר, אבל לפחות על רשת בית, הרדיו, השידור הציבורי, אני לא מדברת גלץ, זה התחנה הצבאית, אז אני מקווה שהחבר'ה ישמעו את זה, וישימו את הפוליטיקה בצד קצת, ואת כל הזה, ויזכרו מי נלחמים וכמה צריך לחזק אותם. זה מדהים מה שאתה אומר. מאוד מאוד חשוב. איילה, מי נלחם ומי מנצח? בצורה לא משתמעת לשתי פנים, צורה חד משמעית. וואו, מי מנצח? איזה ניתוק. צהל מנצח, אנחנו מנצחים. איזה ניתוק. תגיד, איך זה לראות את היישובים?